כן, אנחנו בכלל וב. לימוד הסוגיה לאור המצוות. לימוד המצוות הקשורות בנושא מסכת אור הסוגיה מאיר את הנושא ומעורר להעמקה. לימוד הגמרא מתחיל במובן מסוים מהאמצע. הגמרא בנויה על המשנה ודברי התנאים בכלל, אלו בנויים על המקרא ועל מדרשי ההלכה. ראינו את זה בשבוע שעבר, נושא הזה של לימוד את כל מקורות התנאים שיש בנושא. לימוד הגמרא יש צורך לבנות המבנה השלם ולראות את השתלשלות הדיון מראשיתו. אחד הביטויים לצורך זה הוא העיסוק במניין המצוות הקשורות לנושא הסוגיה או המסכת. מניין המצוות והגדרתן הוא מקצוע בתורה. עסקו בו הגאונים, הראשונים והאחרונים. ראיית הסוגיה לאור המצווה הנידונת מאירה את הסוגיה ומיישרת מעקשים רבים. יש לשאול, האם הנושא שהסוגיה עוסקת בו הוא מצווה? האם זה מצווה אחת או יותר? מהי הגדרת המצווה? האם יש מחלוקת בין מוני המצוות ביחס למצווה זו? כלומר, יש הרבה פעמים ש... תכף נדבר על זה, יש הרבה פעמים מחלוקת בין מוני המצוות, האם דבר מסוים הוא מצווה או לא. שאלות אלו ועוד רבות יכולות לפתוח כיוון חשיבה נוסף על נושא הסוגיה ולהאיר אותו באור נוסף, משמעותי ומקורי. אז בואו רגע בואו נבין קצת במה אנחנו עוסקים. קודם כל, אולי לפני שאנחנו מדברים על הקשר בין לימוד המצוות ללימוד גמרא, צריך לומר כמה מילים על לימוד המצוות בפני עצמו. יש כאן משפט כזה שאמר, מניין המצוות והגדרתן הוא מקצוע בתורה. יש ממש תחום שלם בתורה שהוא למעשה עוסק בנושא הזה של א', מניין המצוות, זאת אומרת, מה נכלל בתוך תרי"ג מצוות. הרי כידוע, בגדול כולם מסכימים שיש תרי"ג מצוות, אם כי הרמב"ן בתחילת ספר המצוות לרמב״ם, הרמב״ן דן בשאלה הזאת, מי אמר אם יש בכלל תרי"ג מצוות? הוא מראה שם כמה מקורות שמהם אפשר לכאורה גם ללמוד אחרת, אבל בסוף הוא מסכים. כן, בסוף הוא אומר, זה כנראה מקובל. גמרא בסוף מסכת מכות, רבי שמלאי, תרי"ג מצוות נאמרו למשה מסיני, והרמב״ן מקבל את זה, וכל הגאונים והראשונים, כולם קיבלו את זה שיש תרי"ג מצוות. אלא מה? לא כתוב בשום מקום מה הם תרי"ג מצוות. ממילא יש סביב העניין הזה הרבה הרבה מחלוקות של שאלה, האם דבר מסוים, ברור שאף אחד לא חולק על דברים יסודיים פשוטים שהם מצוות, אבל אפילו הדברים הכי ידועים, לא ידוע שהם לפעמים מחלוקות. אני אתן דוגמה פשוטה. האם תפילין של יד ותפילין של ראש זה מצווה אחת או שתיים? זה משהו שלא כל כך שמים לב אליו, אבל בעצם כשקצת יותר מעמיקים בעצם רואים שזה לא דבר פשוט, זה שאלה, האם זה מצווה אחת או שתיים? וכן יש הרבה דוגמאות של דברים אפילו ידועים שכשנכנסים קצת יותר לעומק רואים שזה לא פשוט, ויש מחלוקות הדברים מסוימים, האם בכלל הם בכלל תרי"ג מצוות או שהם לא בתוך תרי"ג מצוות. אגב, זה שזה לא בתוך תרי"ג מצוות זה לא אומר שאין חובה לעשות את הדבר הזה, אבל השאלה היא האם הוא מוגדר מצווה. וזה עצמו נושא מאוד מעניין שלא הוא לא המקום כאן,
מה המשמעות של זה, האם דבר מסוים הוא מצווה או לא. לכאורה אתה יכול להגיד, בכל מקרה צריך לעשות את זה. מה זה משנה אם זה מצווה או לא? אז גם זה סוגיה מאוד מעניינת. נגיד לפי הרמב״ם זה מאוד משמעותי, האם דבר מסוים הוא מצווה או שהוא לא מצווה. כי לדוגמה הרמב״ם כותב שבעשיית מצווה אחת אדם יכול לזכות לחיי העולם הבא. עכשיו אין הכוונה בלי לעשות המצוות האחרות, צריך לקיים את כל המצוות, אבל אם אדם מצווה אחת מקיים באופן מאוד מאוד מיוחד ומדוקדק וזה ממש כאילו שורש נשמתו המצווה הזאת, אז על ידי המצווה הזאת זה איזשהו צינור של הופעת הנשמה של האדם. מי שזוכר את הגמרות, יש גמרה בכמה מקומות שהגמרה אומרת, אחד המוראים שואל את חברו, אביך במה זכה, את הגמרות האלה, אביך במה זכה לעולם הבא, שואל אותו, במה הוא זכה, והוא אומר לו איזה נקודה מסוימת, אומר לו, זה מה שנקרא, היום היינו קוראים לזה הבייבי שלו, כן? כאילו... יש לאדם משהו, כאילו, אין, הדבר הזה, כאילו, מה שנקרא, חולה עליו. כאילו, הנושא הזה הוא פשוט מטורף. הוא לומד על זה, הוא משקיע בזה, הוא מחמיר בזה, הוא בוסר, הוא ממש, המצווה הזאת היא פשוט, הוא אין, הוא דלוק עליה, כמו שאומרים. זה לא סתם, זה איזשהו גילוי של הנשמה שלו, שיוצא לפועל דרך המצווה הזאת, בעיקר מעבר לכל הדברים האחרים שהוא עושה, וזה, הרמב״ם אומר, זה צריך להיות, כדי שזה יהיה, כדי שיהיה אחד מהפעולות האלה, אתה צריך שזה יהיה אחד דווקא מתרייג מצוות. דוגמה שאפשר להרחיב עליה. אז לכל פנים, אתן עוד, לא דוגמה, אלא עוד הבנה, בדיוק סיפרתי את זה השבוע פה בשיחה כללית, זה דבר מדהים, אחד הבוגרים שהיה פה בשבוע שעבר, אז הרב נהיה דיבר איתו, שאל אותו, מה אתה לומד? הוא לומד הרבה כל יום, אז הוא אמר, הוא לומד מצוות. למה? הוא אומר, אני רוצה להקיף את כל התורה. אמרתי לעצמי, רגע, אני רוצה להקיף את כל התורה, אם אני אתחיל עכשיו, נגיד, את כל הש"ס, קודם כל זה ייקח המון המון זמן עד שאני אלמד כל הש"ס. ולפעמים אתה לומד מסכת אחת והיא עוסקת הכל במצווה אחת, כן? אתה לומד מסכת מסוימת, מסכת הזאת כולה עוסקת במצווה אחת או שתיים או שלוש, לא נגיד אפילו שבת, כן? אנחנו לומדים עכשיו מסכת שבת וכמה מצוות אנחנו עוסקים. מצווה לא לעשות מלאכה, לעשות קידוש, מה? לקטן נר. לקטן נר דרבנן, אפילו לא דאורייתא. מצווה דרבנן, כלומר, מה? מצווה דרבנן לא נכלל בתרי"ג מצוות, מחלוקת. דעת הרמב״ם לא נכלל. השורש הראשון של הרמב״ם בשורשי ספר המצוות זה נגד הגאונים, בהאג. ואחרים שהם מנו מצוות דרבנן בתוך תרי"ג מצוות. שורש הראשון של הרמב״ם זה כמו שהוא יודע לצאת נגד מי שהוא יודע לצאת, אז הוא יוצא, כן? הוא יוצא חזק, הוא אומר אין מצב, מה פתאום, אי אפשר למנות מצוות דרבנן בתוך תרי"ג מצוות. דעת הרמב״ם הכל נכלל בתוך לא תסור, כל מה שחכמים אמרו לך אתה צריך לשמוע בקולם, כי התורה אמרה לא תסור. אבל זה לא שכל מצווה בנפרד תהיה זה, לפי הבאג הוא מונה נר שבת, הוא מונה נר חנוכה, מקרא מגילה, הוא מונה את זה בתוך תרי"ג מצוות. זה מה שחובה זה כאילו, לא מדי רב, לא יודע, כאילו זה לא נחל לך מצוות, אם היה נחל חובה, תלוי לפי העניין, כן, בדרך כלל מה שחובה הוא באמת יותר איזה משהו בסיסי כזה, כאילו גם לפעמים זה בגלל סכנה, דברים כאלה. אבל מצוות דרבנן, חנוכה, פורים, הדלקת נרות שבת, הוא מונה את זה בתור, הוא מונה ממש בתור תרי"ג מצוות, וזה נושא, דיברנו על זה כמה פעמים, נושא מרתק להבין את שורשי המחלוקת. אבל אם אני חוזר לעניין, אז באמת תראו, זה דבר מדהים, הרי זה מה שהרמב״ם עשה, הרמב״ם אמר אני רוצה לכתוב משנה תורה, אחר כך הוא אמר איך אני אדע שלא פספסתי איזשהו הלכה, אז הוא אמר אני אעשה ככה, אני אעשה מניין המצוות, ככה הוא כותב בהקדמה. אני אכתוב את המצוות, ואז לכל מצווה אני אראה שאני כותב את ההלכות שלה. ואז אני יודע שכל התרי"ג מצוות נמצאות בתוך היד החזקה, כי מניתי את המצוות, וכל מצווה אני רואה שיש לה את ההלכות שלה,
אז הכל סגור, הכל נמצא בפנים. אז אומר יהודי, היום בוגר, בוגר שלנו, אומר אני רוצה להקיף את כל התורה, איך אני עושה את זה? החלטתי ללמוד מצוות. כלומר, הולך לספר המצוות, נגיד של הרמב״ם, שזה הספר הכי ככה מקובל, יש גם מניינים אחרים, אבל מניין של הרמב״ם, ופשוט מתחיל מצווה מצווה, הולך לפסוק בתורה, לומד את הפסוק בתורה, לומד את ה... אם יש גמרא או מדרש מחילתא או משהו שמסביר את התורה, לומד את הדבר הזה. אחר כך אם יש על זה איזשהו דיון בין מוני המצוות, אם זה מצווה או לא מצווה, או איזושהי סוגיה בגמרא סביב זה, הוא לומד את זה. ואז הוא בעצם סגור, ככה, מצווה מצווה, בעצם מקיף ככה את כל, את כל התורה כולה. דבר מדהים. דרך בעצם להקיף את כל... את כל התורה. אגב, פרשת שבוע שלמדנו עכשיו, קראנו השבת, בסוף הפרשה כתוב, ויאמר השם למשה, עלה אליי ערה, ויהיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן, והתורה, והמצווה, אשר כתבתי לאורותם. מה זה והמצווה? כתוב, הרמב"ן מביא בשם הגאונים, המצווה, מניין המצוות כולם. זאת אומרת, הרי בפסוק הזה כלולים כל חלקי התורה, גמרא בברכות שם בדף ה', הגמרא דורשת את זה, כל דבר היא דורשת, אשר כתבתי זה נביאים וכתובים, לאורותם זה גמרא, יש שם ממש פירוט של כל חלקי התורה, ולפי גרסת הגאונים, אז המצווה זה כמשמעו, המצווה כמשמעה, מניין, כמשמעה מניין המצוות כולם, זאת אומרת, ממש בקבלה בעל פה, שרבנו כבן מהקדוש ברוך הוא, את מניין המצוות. כמובן שאנחנו לא יודעים מה בדיוק הוא קיבל, לכן יש מחלוקת מה בדיוק נכלל בתוך תרי"ג, אבל כנראה כן הייתה שם, לפי הגרסה הזאת הייתה שם איזשהו זה. אז קודם כל לימוד המצוות באמת בפני עצמו זה נושא מרתק. אני תמיד חושב על זה בישיבה איך לעשות את זה. הבעיה היא ש צריך פה לקבל כלים איך לומדים את זה לבד, זה לא כמו גמרא שכל אחד פותח ספר, פותח גמרא וכולם יכולים להתחיל ללמוד. לימוד מצוות זה צריך איזושהי מיומנות של ללמוד איך עושים את זה. פעם לפני הרבה שנים עשינו את זה, צריך אולי בהזדמנות לחזור לזה, ללמוד איך לומדים מצוות זה דבר... בכל פנים, לענייננו, כאן מה שהכלל הזה בא ואומר זה שלמעשה אנחנו חייבים בתחילת כל נושא שאנחנו נכנסים אליו, אי אפשר כמו שהוא אומר להתחיל מהאמצע. הגמרא באיזשהו מקום מתחילה מהאמצע, צריך להתחיל מהתורה, מהתורה שבכתב, ובתורה שבכתב יש את המצוות. אז גם את הפסוקים של התורה שבכתב כפשוטם, שזה רובד אחד לפני עצמו, אבל הדבר הבא בתור, הכי מתבקש, זה ללכת לתורה ולראות, רגע, הנושא שאנחנו נכנסים אליו, מהו? הוא בכלל מצווה, בתרי"ג מצוות, הוא לא מצווה, מצווה אחת, שתיים, האם יש פה מחלוקת אם זה מצווה או לא? הנושא הזה הרבה פעמים, אנחנו נראה שהוא מאוד מאוד ישליך וישפיע על כל מיני דברים בתוך הלימוד שלנו. יש כאן שתי דוגמאות קטנות, נראה אותן. בבא קמא, שנה הראשונה בבא קמא, ארבעה אבות נזיקין, השור, הבור, המבעה והאבער. הרמב״ם מנה את אבות הנזיקים כארבע מצוות. מדהים. לכאורה, אם היו שואלים אותנו בהיגיון, האם למנות את זה כארבע מצוות נפרדות, היינו אומרים, אחד הכללים במצוות זה שלא מונים פרטי מצווה כמצווה. לא כל פרט במצווה הוא מצווה בפני עצמה. יש את המצווה ויש לה כל מיני פרטים. ולכאורה היינו אומרים, מה המצווה פה? המצווה פה זה לדון בדיני נזיקין, לא להזיק, וצריך לדון בדיני הנזיקין. וזה המצווה. עכשיו, מה זה משנה אם אדם לא עלינו הזיק את חברו על ידי זה שהשור שלו נגח אותו, או על ידי זה שהפרה שלו הלכה ונכנסה לתוך השדה של החבר שלו ואכלה שם איזה כמה קילו עגבניות, או שחפר בור ומישהו... הם
המחנה המשותף של כל הדברים מהו? באדם אחד לא נזהר והזיק לאדם השני. למה זה ארבע מצוות? הרמב"ם מונה זה כארבע מצוות נפרדות. ומילא זה מעצים את השאלה, מה מגדיר אב נזיקין כמצווה? באיזה סדר סידר הרמב"ם את האבות במניין המצוות? האם לפי הסדר של המשנה, או לפי הסדר של הפסוקים, או בסדר אחר, על פי סברתו? וגם כדבר מדהים, בדיוק עכשיו פרשת שבוע, המשפטים. יש הבדל עצום בין הסדר שנמצא בתורה, לבין הסדר שנמצא במשנה. זה לא אותו דבר. אז יש לך פה כמה שאלות. יש לך פה שאלה, למה המשנה לא סדרה כמו התורה? אחר כך אתה מגיע לרמב״ם, למה הרמב״ם לא סידר לא כמו המשנה ולא כמו התורה? לכל דבר יש איזו הבנה שהבסיס שלה הוא בכלל למה כל אב נזיקין הוא מצווה, ואחר כך מה הסדר שלהם, מי הצטווה במצווה הזאת? האם בית דין או כל אדם מישראל? על מי האחריות פה? זו אחריות אישית לכל אחד לא להזיק, או שזו אחריות של בית דין לדון את כל הנושא הזה? על מי בדיוק המצווה? הרבה שאלות מעוררות לחשיבה על היסודות העומדים בבסיס תרבות נזיקים, ויכולים להאיר את הלימוד הבא לאחר מכן בסוגיות. יש כאן שיעור על זה, בשיעור יפה מאוד על הנושא הזה של המשנה הראשונה במסכת בבא קמא, ועוד דוגמה של מצווה שעיסוק בה מסביר הרבה דברים גם במשנה ובגמרא. זה המשנה הראשונה בש"ס, ממתי קוראים את שמה בערבית? באיזה מצווה עוסקת משנה זו? האם קריאת שמה היא מצווה אחת או שתיים? האם היא מצוות עשה שהזמן גרמה? שלכאורה כל אחד אומר כן, אבל זה לא פשוט, בעיון. מהי הגדרת המצווה? בדיוק, אלו פרשיות כלולות במצווה זו וכו'. כאשר עוסקים במצווה, ברמב״ם וכו', חוזרים אחר כך למשנה, לגמרא, פתאום זה פותר שם כמה שאלות מאוד משמעותיות, נותן זווית מאוד ייחודית על הסוגיה, מתוך המבט הזה של המצוות. אז זה העניין של הכלל הזה, כלל מאוד חשוב, מאוד יסודי. יש כאן כמה דוגמאות שנמצאות פה, והאמת היא שיש גם דוגמאות נוספות שלא נמצאות פה, כי באמת יש הרבה מצוות קשורות בעיקר בתחילת מסכת. תמיד בתחילת מסכת צריך ללכת ללמוד את תחילת פרק, תחילת מסכת, ללמוד את המצוות ולראות איך אפשר דרך הספר של הרמב״ם, כאילו? כן, דרך ספר המצוות לרמב״ם. ספר המצוות, ברור. איפה זה? יש לך את זה? ודאי, ודאי. יש מדף שלם בספרייה. אני צריך להכניס את זה פנימה, אני יודע, שנעבור לבית מדרש החדש, צריך לסדר מחדש, לחשוב מה שמים איפה. אולי צריך לשים את זה בפנים. נכנס לספרייה עד הסוף, הולך ימינה עד הסוף, אחרי המחשבים שם, כמעט בפינה הימנית, לא בקטנים, בגבוהים. יש מדף שלם, ספר המצוות לרמב״ם, שזה לא רק הרמב״ם, שם את ההלכות גדולות של באג, ספר המצוות של רס"ג, שלושה חלקים עם הסבר של ארי פרלה, אחד האחרונים, וספר מצוות קטן וסמג, ספר מצוות גדול, ומה? ספר החינוך כמובן ידוע ועליו מנחת חינוך, ספר יראים, שהוא מונה את המצוות כמו הבאג, שזה מהגאונים, ועל הרמב״ם יש קצת ספרים. האמת, שנכתבו מעט ספרים. כל הנושא הזה בכלל, זה בקעה שלא חרושה מספיק, זאת האמת. לא מספיק עסקו בזה, זה מין מקצוע כזה שנופל, מקצוע, תחום, אני קורא לזה מקצוע. זה כאילו תחום כזה שנופל קצת בין הכיסאות. כי כולם מכירים, יודעים, יש משנה, יש גמרא, בסדר. זה כאילו דברים ידועים. אבל גם המכילתא, המכילתא והספרה, הספרה שדיברנו שבוע שעבר, משנת תנאים, מעט מאוד פירושים יש על זה. מעט מאוד פירושים. הנציב כתב על זה, יש מכילתא, מרכבת המשנה, ממש שניים, שלושה פירושים.
גם על הספרה, וזהו, אין, לא, לא, לא עסקו, לא עסקו בזה בצורה משמעותית, וגם גם ברמב״ם, הרמב״ן כתב עליו השגות, זאת אומרת, הרמב״ן חולק על הרמב״ם ומוריד חלק מהמצוות שלו ומוסיף מצוות אחרות, ו... ויש ממש מספר ספרים יחסית מצומצם ש... שעוסק בצורה יסודית, כאילו שיטתית, כאילו מצווה אחרי מצווה, אין... מצווה מראה לכמה זהו מגיע? 39. מצווה בראה זה ספר של הרב ויצמן על, על, על ספר המצוות לרמב״ם, יש שם 39 מצוות שהן באמת מכוסות בצורה מאוד יסודית. כאילו ממש כל מצווה... כרחים? מה? שניים. שני כרכים. יש עוד הרבה... יש עוד הרבה עבודה, יש עוד הרבה מצוות שכבר היה אפשר להוציא אותן מספר, אבל בגלל שהוא רוצה להוציא לפי הסדר, אז זה לא מגיע, אבל יש בן דורנו, נפטר לפני כמה שנים, יהודי אחד בירושלים, הרב קושלבסקי, ספר דבר שבמניין, שהוא כתב על חלק גדול מהמצוות, גם לא על הכל, קצת הערות, ביאורים, אבל ממש לא הרבה, אבל... קיצור, זה בהחלט פרויקט. לפני שעזבתי את ישיבת מעלות, אז כשידעתי שאני, שביקשו ממני ללכת לנווה דקלים, אז היה לי איזה חלום שם להקים שם איזה מכון, מכון לספר המצוות לרמב״ם, ולהוציא... לעשות ככה איזה מין כולל כזה של אברכים שעסקו בדברים האלה, יוציאו וכו' וכו'. אבל הקדוש ברוך הוא בינתיים רצה משהו אחר, אני יודע. אולי בפנסיה נחזור לזה.